ברוכים הבאים אל מסע לצבע הצהוב, מסע אל השמש, מסע לצבע של אהבה. שבו או שכבו בנינוחות והרפו את הגוף. ניקח את הדקות הראשונות כדי לנקות את הגוף והעילה ולהכין את עצמנו למסע הזה. דמיינו קרניים של שמש מתחילות לעבור מסביב לגופכם. לנקות כתמים שחורים על גבי העילה ולתאר אנרגיה שאינה אנרגיה של אור. עשו זאת ביסודיות רבה, בעודכם מחפשים מקומות הזקוקים לטיהור. באופן הזה אתם נפתחים לקבל באופן מלא יותר את המתנות של הצבע הצהוב. קחו עוד רגע לנקות את העילה עם קרני השמש. כשסיימתם, קחו נשימה עמוקה ואתם מוכנים למסע. מסע אל הצהוב, מסע אל השמש. הקיפו עצמכם בבועת אור קריסטלית שקופה, ובקשו ממנה לקחת אתכם הכי קרוב שאפשר אל השמש, או אל קרני השמש. ואתם עפים אל עבר השמש. מקמו את עצמכם אי שם בין קרני השמש הכי קרוב שאפשר. אתם על קרני השמש. אתם חווים מאוד מקרוב אנרגיה של אהבה ללא תנאים. של חום במובן החיובי שלו. תנו לזה לחלחל פנימה לתוך חווייתכם. תנו למפגש עם השמש לרגש את לבכם. לפרוט על מיתרים שמזמן לא ניגנו. מיתרים של אהבת נשמה. אהבה רוחנית שאוהבת את הכל, ללא הבדל וללא תנאי, ללא שיפוט ועם קבלה אינסופית. האהבה הזאת של השמש, לכל הברואים, מחלחלת עכשיו פנימה אל לבכם. פורטת על אותם מיתרים עדינים של אהבת נשמה. פרסו ידיים לצדדים, אי שם על קרני השמש, ובקשו מעומק הלב להתחבר לתדר הזה של אהבה ללא תנאי. ככל שהבקשה יותר עמוקה, החיבור יותר אמיתי. ולאחר שביקשתם, התחילו לשאוף פנימה צהוב. שאיפה צהובה ונשיפה צהובה. אתם שואפים צהוב ונושפים צהוב. אתם שואפים אהבה ונושפים אהבה.
השאיפה הצהובה מתפשטת בכל הגוף, ממלאה אתכם. והנשיפה הצהובה יוצאת החוצה לעבר עולמכם וממלאה אותו. ועכשיו נוחו לרגע באור הצהוב, הרפו מכל מחשבה. שאיפה עמוקה, וכעת תתבוננו על החיים שלכם מבחוץ. איפה האהבה ללא תנאי זורמת בחיים שלכם בקלות, ללא מאמץ? והיכן היא חסרה? היכן תרצו להעצים אותה? קחו שאיפה צהובה פנימה אל הגוף, וכעת נשפו במלוא הכוונה צהוב החוצה, אל אותו מקום בחייכם שהאהבה חסרה בו. אני אהיה לרגע בשקט שתוכלו לעשות זאת מספר פעמים. שואפים צהוב ונושפים צהוב אל אותו מקום בחיים בו חסרה אהבה. בדרך זו אתם מביאים ריפוי לתוך החיים שלכם, אל עצמכם ואל מי שמסביבכם. ועכשיו שוב נוחו לרגע באורה של השמש על קרניה. נוחו בתוך האהבה. הרשו לעצמכם להתמסר אליה באופן מלא ושלם. תהנו מהרגע, תתענגו עוד קצת. וכשתרגישו מוכנים, חזרו לכאן ועכשיו בתחושה עמוקה כי אינכם נפרדים מאהבה, וכי אתם בעצמכם כשתרצו תוכלו להיות קרן שמש צהובה. ועם זאת אאחל לכם יום מלא אהבה לעצמכם ולכל מי שמסביבכם.